עוד משהו מרגש, רועי מקריית אונו כתב ספר לבנות שלו על המשפחה שלהם. מה מיוחד במשפחה שלהם? שיש בה שני אבות, אבא ואבא. אביבית מיאסניקוב פגשה אותו ושמע ממנו על הרעיון לספר שנולד בכלל במצעד הגאווה. שוב מגיע היום הזה. בשנה. הרחובות צועלים, העיר. העיר מוכנה. שלום, אני רועי, יולדוס רייס, ואני המחבר של יום של גאווה. זהו יום נהדר שבו צועדים גדולים וקטנים, הורים וילדים. הרעיון לספר נולד כשהבנות נולדו. בעצם הוא נולד ביחד עם הבנות כשצעדנו יחד במצעד הגאווה בתל אביב. ובעצם הרעיון היה ללמד אותן על גאווה, מהי גאווה, למה בכלל צועדים ברחוב, מה זה שוויון. היום הוא יום חג, קמתי מוקדם. בששת צבאי אצבע את בני האדם. יש את הדמות הראשית שהיא קשת, שהיא בעצם הגיבורה של הסיפור, והיא מובילה אותו. בעצם היא צובעת את העיר בשלל צבעיה ומפיצה גאווה בכל העיר. ובעצם אנחנו פוגשים בסיפור כל מיני דמויות, כל מיני משפחות. העיר הלבנה מתהדרת, ראו איזו נהדרת. והנה תל אביב מקושטת פלאים, ברחובות משפחות בכל הצבעים. באמצע הסיפור אנחנו פוגשים את מכשפת הבושה, שבעצם רוצה לבייש את כולם ורוצה לצבוע את העיר בשחור. ופה נוצר איזשהו מאבק בין מכשפת הבושה לבין קשת הגאווה. ואני לא רוצה לעשות ספוילר, אבל בסוף מכשפת הבושה מוצאת גם את האור בתוכה ומגלה שהעולם באמת יותר יפה עם צבעים מאשר רק בשחור. ומי כעת צועדות נלהבות? אליה ולירי, שלהן שני אבות. אני נשוי לאור, בעלי. הבאנו ביחד את אליה ולירי בתהליך פונדקאות. אנחנו משפחה מאוד מאוד שמחה. משפחה שמאוד אוהבת מוזיקה, מאוד אוהבת לשיר, מאוד אוהבת לעשות שטויות עם הבנות. היא שונה, וצריך לקבל אותה. בסופו של דבר, רוב המשפחות הן משפחות של אימא ואבא. עדיין זה הרוב, זה נהדר, והכל טוב ומצוין, אבל יש הרבה סוגי משפחות בסופו של דבר, ואנחנו משפחה כזו של אבא ואבא. והיה לי מאוד מאוד חשוב גם להסביר לבנות את המגוון שיש בעולם, אבל לא פחות מזה, להסביר את זה לילדים שנמצאים איתן, ולהסביר את זה לילדים בכלל בארץ, שבאמת יש סוגי משפחות מכל הסוגים, ובאמת לכולם יש מקום. ואני חושב שההבנה הזו והחינוך מהגיל הזה הוא נורא נורא חשוב. המסר בסופו של דבר של הספר זה לקבל את עצמך ולהיות גאה בעצמך כמו שאתה, ולקבל אחרים כמו שהם, כי בעולם יש מקום לכולם. משפחות שונות יש בעולם, וכמה נפלא שיש מקום לכולן.